יוסף שריד? אתם מכירים את יוסי שריד? יוסי שריד, זה עוד לפני ש... זה הרבנים של לפיד, זה עוד לפני שלפיד היה בכלל בחיתולים, זה היה גדול הדור. פעם היו שתי גדולי דור, בהתחלה. הייתה שולמית אלוני ויוסי שריד. הם היו רק רואים דתיים, ותיפול עליהם אם אתה מפחד. וואו, משתוללים. עכשיו הם כבר יעזבו את הכל והם בבית שלהם. יוסי שריד, זה שהיה צוחק מכל דבר שבקדושה, עושה ליצנות מכל דבר שבתורה. רבותיי, קראתי כתבה בעיתון של הרב זמיר, אמרו לי שזה, כתוב שם שזה היה ברדיו. אז הוא כותב שם, מה היה כתבה? יש אחד ברדיו, קוראים לו בני בשן. איך אמר הרב מזוז אתמול? עוג מלך הבשן. בני בשן. טוב, מה היה איתו? הוא שואל אותו, תגיד יוסי, מה שלומך? מה העניינים? מה זה נכון? מה ששמענו? מה שמעתם? מה, היה לך מוות קליני? יוסי שריד עבר מוות קליני. הוא נסע באוטו. הוא מספר, כן, נסעתי באוטו, נסע באוטו עם אשתו והילדים, הרגיש לחץ בחזה פתאום, פשוט, פתאום הוא מת. הוא אומר שהוא מת. והנשמה שלו עלתה למעלה, והוא רואה את אשתו והילדים באוטו בוכים, אבא, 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 הוא אומר, אני למעלה מסתכל, וואלה, ועולה, ועולה. הוא אומר, יוסי, אתה ראית את זה? אבל הוא כן. אתה רציני? הוא אומר, אני רק רציני. זה אמת? הוא אומר, לא כן. עובר ואני רואה אותם נוסעים לכיוון הבית חולים. הגיעו לבית חולים, תתתה, פתאום הנשמה שלי החליטה לחזור חזרה. אומר לו, יוסי, מה אתה נהיה דתי? מה אתה מאמין בזה? אומר לו, לא, אני לא מאמין בזה, זה נגד האידיאולוגיה שלי. מה? הוא רואה! לא, זה נגד האידיאולוגיה שלי, לא, זה שטויות. הוא אומר, כנראה שלפעמים הנשמה נמאס לה בפנים, היא רוצה קצת להשתחרר, היא הולכת לטייל קצת. זה המילים שלו. מה? קודם כל, אתה מאמין בנשמה בכלל? הוא מאמין שהיא יכולה לצאת. רגע, מה זה נשמה? אתם טוענים שמה? שאדם זה בסך הכל, בסך הכל כמה מרכיבים של גנים כאלה ואחרים שמפיצוץ נוצרו, וכשיש חור בלב או בריאה, יוצא האוויר, יש פנצ'ר וזהו, מתי. נגמר הסרט. מה זה נשמה? כנראה שהנשמה לפעמים קשה לה, היא הולכת לטייל. ואחרי זה היא חוזרת, שואלים אותה, איפה היית ומה עשית? איזה שטויות, איזה אבלים. חבר'ה, תדעו לכם, רשעים אפילו על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. יראו לו עכשיו מעמד הר סיני, יראו לו קריאת ים סוף, יגיד לך, מה קרה לך? בטח קריאת ים סוף, זה שקע ברומטרי. היה פה גרביטציה, ונהיה, אתה יודע, לחצים ימינה שמאלה, והים נפתח, ווואלה! אתה רוצה, על כל דבר יש להם תשובה, לא יעזור לך כלום. הוא יראה את הנשמה, הנשמה, הלכה, מי זה נשמה? לא יודע, יש כוח עליון, זה לא בהכרח קוראים לו השם, זה כוח עליון. מה אכפת לך להגיד שזה השם? מה אתה דפוק, מה אתה רוצה, אני אניח תפילין מחר? כוח עליון, כוח עליון, מה זה משנה מי זה? זה מישהו, הוא בחור טוב דווקא, אבל בסדר. חבר'ה, אנחנו מבלבלים לעצמנו את המוח. אדם יכול לחיות כמו עבד ולהגיד אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בני. איך אתה אוהב את המצב הזה? אתה נמצא במצב של עבדות, אתה גנב. אתה צריך לסנוא את זה. רבותיי, אנחנו נמצאים היום במצב של עבדות. אנשים עבדים, עבדי הזמן, עובדים לשטויות, עובדים להבלים, עוד קצת ועוד פה ועוד שם. עובדים כמו חמורים, שעות על גבי שעות. שעות על גבי שעות, באים הביתה חצי מתים, נופלים על המיטה, קמים בבוקר לעבודה, חוזרים חצי מתים למיטה, קונה בית מפואר כמו, לא יודע מה, אין לו זמן ליהנות מהבית שלו בכלל. אין לו זמן ליהנות מהבית שלו. הוא בא הביתה, הוא רואה בית, הוא רואה בדמיון שלו רק את המיטה. תן לי לישון, אני מת. הוא נופל וקם, הולך לעבודה, נופל, והמן נופל על המיטה, קם, הולך. נופל, קם, נופל, קם. וואלה, איזה סוש אתה. שתחרר קצת, תראה את הבית שלך, תראה את הילדים שלך, תראה קצת, תבוא לבית מדרש, תלמד קצת תורה, תלמד חיים. איזה חיים אלה? במה אנשים עסוקים? למישהו יש זמן לחשוב בכלל על החיים שלו, לחשוב על הילדים שלו, לחשוב על המציאות שלו, לחשוב מה אני עושה פה בכלל? לחשוב כיצד לשמור באמת על המצבים שיהיו יותר טובים? לשמור פה ולשמור שם, לעשות גדרים בבית שלי? שילדים שלי לא יהיו כמו כל הילדים ברחוב, שמחר לא יקומו לרוצחים פה בבית, שהבת שלי לא תהיה יום אחד בר מינן, אני לא יודע איפה היא תיפול לי,
שיום אחד לא יבוא לי איזה גרגורי אחד, יגיד, שלום, אני חתן שלך. איך תהיה חתן של גרובצ'וב, יא נעל אבו? מה אתה עושה פה? יום אחד תבוא לך איזה סבטלנה אחת, תגיד לך, שלום, מאיפה הגעת ליד? איך היא שמה? מאיפה הגעת? את יהודיה? נית, נית, מהחוצה, נעל אבו. ואתה יכול למנוע את זה היום? קדחת! מה אתה יכול למנוע? אתה יכול לעשות חומוס, אתה יכול לעשות.